פרק ט. וככלות אלה ניגשו אלי השרים לאמור, לא נבדלו העם ישראל והכהנים והלוויים מעמי הארצות, כתועבותיהם לכנעני, החיתי, הפריזי, היבוסי, העמוני, המואבי, המצרי והאמורי. כי נשאו מבנותיהם להם ולבניהם, והתערבו זרע הקודש בעמי הארצות. ויד השרים והסגנים הייתה במעל הזה ראשונה. וכשומעי את הדבר הזה, קרעתי את בגדי ומעילי, ואמרתה משיער ראשי וזקני, ואשבה משומם. ואלי יאספו כל חרד בדברי אלוהי ישראל על מעל הגולה, ואני יושב משומם עד למנחת הערב. ובמנחת הערב קמתי, מתעניתי, ובקורעי בגדי ומעילי, ואכרעה על ברכי, ואפרסה כפי אל אדוני אלוהי, ואומרה, אלוהי, בושתי ונכלמתי להרים, אלוהי, פניי אליך, כי עוונותינו רבו למעלה ראש, ואשמתנו גדלה עד לשמיים. מימי אבותינו אנחנו באשמה גדולה עד היום הזה, ובעוונותינו ניתנו אנחנו, מלאכינו, כהנינו, ביד מלכי הארצות, בחרב, בשבי, ובביזה, ובבושת פנים, כהיום הזה. ועתה, כמעט רגע הייתה תחינה מאת אדוני אלוהינו להשאיר לנו פלטה ולתת לנו יתד במקום קודשו, להאיר עינינו אלוהינו ולתיתנו מחיה מעט בעבדותנו, כי עבדים אנחנו ובעבדותנו לא עזבנו אלוהינו, וית עלינו חסד לפני מלכי פרס לתת לנו מחיה לרומם את בית אלוהינו ולהעמיד את חורבותיו ולתת לנו גדר ביהודה ובירושלים. ועתה מה נאמר אלוהינו אחרי זאת, כי עזבנו מצוותיך אשר ציווית ביד עבדיך הנביאים לאמור, הארץ אשר אתם באים לרשתה, ארץ נידה, היא בנידת עמי הארצות, בתועבותיהם אשר מילאוה מפה אל פה בטומאתם. ואתה בנותיכם אל תיתנו לבניהם, ובנותיהם אל תישאו לבניכם. ולא תדרשו שלומם וטובותם עד עולם. למען תחזקו ואכלתם את טוב הארץ, והורשתם לבניכם עד עולם. ואחרי כל הבא עלינו, במעשינו הרעים ובאשמתנו הגדולה, כי אתה אלוהינו, חסכת למטה מעווננו, ונתת לנו פלטה כזאת, הנשוב להפר מצוותיך ולהתחתן בעמי התועבות האלה, הלא תאנף בנו עד כלה לאין שארית ופלטה. אדוני אלוהי ישראל, צדיק אתה, כי נשארנו פלטה כהיום הזה, הננו לפניך באשמתנו, כי אין לעמוד לפניך על זאת.